בגבול של צפון הנגב, לקראת ההר המרכזי, עוד לא במרכז הנגב. ספר מעניין, קוראים פה תקופות היסטוריות די חשובות. קודם כל דימונה, לא דימונה. דמיונה, דמיונה. דימונה. דמיונה זה השם לפי המקומיים. בשנות ה-60, 70, תכלס גם היום, תכלס לא למה לאכול פה. אני חייב לציין שעבור כי הולכתי ויקיפדיה על דימונה, ומופיע בערך הראשי, אני אראה לכם את זה בהמשך. בעיר מתגוררת, אחת הקוסמטיקריות החשובות בארץ, גילה בן דוד, מומחית בעשרת שיער, רגליים, ציפורניים. זה היה משהו כמו שבוע שם בערך. עם קידום עצמי חסר בושה. אז כנראה שאם אנשים מגיעים לויקיפדיה בשביל פרסום, כנראה שבאמת אולי זה דמיונה. בכל מקרה, בעבר, המצב היה מעט שונה. דימונה מוזכרת לראשונה, אני לא ברור לי למה החליטו שזו דימונה. אבל ודאי שדימונה היא באזור הדרומי, לפי מה שלידה. דימונה מוזכרת לראשונה בנחלת מטה בני יהודה למשפחותם, בספר יהושע. והיו ערים מקצה למטה, בני יהודה על גבול אדום בנגבה, כעוצאל ועדר ויגור, וקינה, קינה אנחנו מכירים את גב קינה ואת מצעד קינה, ליד ערד, מזרחית לערד קצת. וקינה ודימונה ועדה. כן, דימונה זה כנראה איפשהו באזור הזה, אין זוהי מדויק של דימונה. איפה זה אתה קורא? אני קורא בספר יהושע, פרק ט"ו, חלוקת הנחלות של השבטים. ושאר הנחלות שם הם גם בהמשך, קדש חצור ואתנן, זיף ותלם ומולדה, זה כבר חוזר לאזור יהודה. כן, מה שמצטייר כאן מהתמונה, וגם מהתמונה שמצטיירת בסוף שמואל א', במקביל להפסד שאול, לפד שאול מספר לנו שלמעשה דווקא דוד מצליח בקרבות שלו בניגוד לשאול. דוד אז הוא שר צבא פלישתי, ואת השלן שמובח במלחמות שלו הוא שולח אל תושבי יהודה. ויבוא דוד אל תקלג וישלח מהשלל לתכני יהודה לראהו. הוא בעצם מחזק את הקשר שלו כדי שהמליך אותו, הוא שולח את השלל שלו ומוכיח להם, הוא מוכיח להם א' שהוא יכול לפרנס בעצם את שבט יהודה, וגם שהוא יש מלחמה טוב. הוא לא מודע למה שקורה עם שאול. ויבוא דוד לציקלג וישלח מהשלל לזקני יהודה לראהו לאמור, הנה לכם ברכה משלל אויבי השם, לאשר בבית אל ולאשר ברמות נגב ולאשר ביתר ולאשר בהרוער ולאשר מספמות ולאשר באשתמוע. הרוער, הזיהוי האש תל בעצם הרוער, הוא בערערה, אנחנו בהמשך הערב אנחנו נתספט על ערערה, למעשה משהו כמו 5 קילומטרים מכאן, לא 5, אולי 10 קילומטרים מכאן בקו אווירי. אם נסכם את מה שעולה לנו מן הממצאים, כרגע, נחלת יהודה היא בעצם נחלה שמסתרעת מחברון עד לקו הגבול כאן. מה אנחנו צריכים לעשות פה? כבר אצל האבות, אם אנחנו בפרשות שבוע האחרונות, אנחנו רואים שיעקב, יצחק ואברהם למעשה נעים בציר שבין באר שבע לבין ציר חברון. כל הפרשנים מתחבטים, יש על זה רמב"ן מאוד ארוך שמנסה בעצם להבין איפה הם גרו. הוא גר בחברון, הוא גר בבאר שבע. המדרשים מתפתלים גם כן. יש הסבר יפה, שהוא כנראה פשוט נכון גיאוגרפית, שזה תליונות. בעונה הגשומה. הם גרו בבאר שבע, שיש כאן מה לראות צאן, במרחבים, במדבר. כמו ארמונות החורף בחשמונאי ביריחו. בדיוק. בחורף הם חוזרים לגב ההר. בקיץ. כן, בקיץ הם חוזרים לגב ההר, נשאר שם יותר ירוק, נשארים שם יותר מים, יותר קר שם, עם העדרים, ולמעשה הם כל הזמן בעונה כזאת. מי שמשחזר את זה כמעט עד היום זה מספר שבטים בדואים, היום הם כמעט לא נדדים, אולי בהמשך ניגע בזה. אז בעצם זה כבר אזור שממוקמת בו תנועה, החל מימי האבות לממלכת יהודה. עכשיו, אנחנו מוצאים גם למעשה תיעוד היסטורי. שרואים בהרבה מאוד מדינות את המדידה הזאת בחורף לארץ. כן, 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 נכון. אני רק אומר, זה בדיוק קורה בציר הזה. אז לא סתם ממלכת גבול שבט יהודה, להמשך גם ממלכת יהודה, נמצא על הציר הזה. הגיוני מאוד שמגיעים עד לקו באר שבע, עד לקו הרוער, שבאמת זה קו שנגב הצפוני, בסקר שנערך, סקר עות'מאני שנערך בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. העות'מאנים יש להם בעיה עם הבדואים, גם לברית יש בעיה עם בדואים, גם לא יש בעיה עם בדואים. אולי בהמשך ניגע בבדואים. לא מקווה שלא פיזית, אבל... סוגיה. ניגע בסוגיה. גם העות'מאנים וגם הברית מנסים בעצם להכריח את הבדואים לשבת במקום אחד כדי שהם יוכלו לגבות קרקע. הקרקע בחוק העות'מאני, המס הוא לפי קרקע. הבדואים כמובן לא יכולים להתחייב על קרקע, מה שהעות'מאנים מנסים לעשות, הם מנסים בעצם למפות איפה הבדואים נמצאים ולראות מה יש כאן. איפה הבריטים נמצאים? לא, איפה הבדואים נמצאים. הבריטים היו בבריטניה.
מה שהם מוצאים כאן זה דווקא מעניין, הם לא מוצאים כאן, הם מוצאים כאן גם חקלאות מרעה, אבל גם בתיאורים העות'מאנים הם מוצאים כאן בעצם ארץ חקלאית, ארץ שמגדלת גידולי שלחים, שלחים ובעל, תלוי מה, ובעצם ארץ שהיא לא מבססת רק על מרעה, אלא מבססת גם על עבודה חקלאית. חלק מהשבטים נודדים, חלק מהשבטים לא נודדים, ועל סמך זה הם כן גובים מיסים. חלק, יותר חלק פחות. אנחנו רואים את זה גם בתקופה הנבטית, אפילו יותר דרום מכאן, הנבטים יותר מומחים באגירת מים, ולכן היינו יכולות, גם ליד מצפה רמון יש שדות נבטים, הם היו עושים אגורות בתוך הנחלים הרחבים יותר, הם היו בעצם ממלאים את הנחל, ועושים מין סחרים כאלה בשביל להעט את זרימת המים, ולהשתמש במים לחקלאות. מה שיוצא מכאן, שבעצם, אולי אם אני זורק פתאום עולה לי לראש, גם הבארות של יצחק, יכול להיות שזה דבר דומה, גם יצחק בעצם הוא מוצא בארות בערך באזור עזה, שזה אותו קו רוחב, וגם הוא משתמש בהם, מה, לא זוכר את הפסוק שם, ויזרע בשנה ההיא ומאה שערים. כלומר, הזריעה שלו מצליחה. זה ארץ שגם בתיאורים הבריטיים וגם בתיאורים העות'מאנים, ששניהם עושים כאן סקרים דומים, שניהם מוצאים כאן שהבדואים מתפרנסים כאן בעצם מגידול, לא רק ממרעה. כן, זה מאוד מאוד מתאים לנו גם להמשך בממלכת יהודה. זה בעצם לא רק האזור שבו רואים בקיץ, אלא האזור שגם בו הרבה יותר קל לגדל חקלאות, מאשר באזור ההר שהוא קשה, הוא אדמת ראשים, חברון, האדמה שמאוד קשה לגידול, זה לבנות טרסות, זה לאגור מים, חקלאות בצורה מורכבת יותר. פה הגידול של השדות, בשנים טובות, לא בשנים בצורות, הוא יחסית קל, כי השטחים פה הם רחבים, העיבוד של קרקע בחלק מהבקעות, נגיד באזור נחל סכר, יחסית קל, אין שם הרבה מה לסכל, ויחסית זה מקום לא רע. מה שקורה כאן בהמשך זה, אנחנו מכירים את, אמרתי קודם שבספר יהושע מוזכר מצד קינה, מוזכר היישוב קינה. אנחנו מכירים היום בקינה את מצד קינה. גם מצד שוויהו גם. יש שם שתי מצדים חדשים. שתי מצדים? מעלה. את השני לא מכיר. זה על עצמו. על אותו ציר? קינה זה בינינו לבין הרד עכשיו, מפחד קו אווירי, בסדר? נכון. ואיפה זה השני? מה אמרת? איך קראת לו? מצד חשוויהו לדעתי. מצד חשוויהו? אם אני לא מתבלבל, אחד ממלכים. זה כאילו לכיוון הזה בערך. זה תומות לגב קינה. שם, כן. על הדרך ג'יפים שהולכת לגב למפל, יש שם מצד עם בית ארבע המרחבים. בית ארבע המרחבים? וואלה. לא, לא מכיר. בכל אופן, מה שקורה כאן, במקביל לממלכת יהודה, ובהתחלה שבט יהודה, שבט יהודה של ימי יהושע, למעשה מתפתח אחר כך לממלכת יהודה, הוא בעצם נהיה שבט דומיננטי. לא סתם, אגב, הממשלה שלו היא בחברון, שוב, מאותו זווית, מי שמגיע כאן מישיבת מישל לחברון, בעצם מכיר כאן את הציר הזה, כן, כן, לא סתם אמרתי. רק בהמשך הם מצפינים לירושלים, אבל בעצם מוקד השבט הוא בחברון, דוד בהתחלה מולך 7 שנים בחברון. במקביל לכאן, אם בפרשת שבוע, אז אדום בעצם מיוחס, הוא לכאורה בן דוד של ישראל, הוא צאצא עשיו. ממלכת אדום ממוקמת בתחילתה לפחות בכל האזור שמזרחית לבקעה. עם השנים והחלשות ממלכת יהודה, אנחנו מתחילים לשמוע שהם לא נשארים רק שם, אלא שממלכת אדום בעצם מתחילה לעבור את הבקעה, אין שם בעצם מחסום פיזי, ולהשתלט על יישובים גם פה, ולכן כל אתר ארכיאולוגי כאן הוא ספק יהודאי, ספק נבטי וספק אדומאי. נבטים יחסית קל לבחון אותם, כי התרבות שלהם הייתה יחסית מפותחת. החרסים שלהם מאוד מאוד דקים, וגם האבנים שהם יותר מסודתות, יש להם מילים שונים. נבטים זה אחרי הבית השני. נבטים זה גם אחרי הבית השני, אבל... אבל אתה מדבר על האדומים... אדריכלות פשוטה, התיישבות פשוטה... אדומים שאנחנו לא... רגע, על האדומים שאתה מדבר שהתפשטו... כן, אדומים כאן... זה אדומים של הבית ראשון של בית שני. לא אדומים של בית שני. אדומים של בית שני התפשטו בצפון יותר, בית מרשע... אתם בית ג'וברים. כן. אדומים... בראשות השבוע שאנחנו מדברים על אדומים, מדברים שהרגישו שלא מקום לשבת יחדיו ועברו מזרחה לאדום. זה ככה, שם בסוף הפרק האחרון, פרשה, כתוב את זה. אם בהמשך נגע בזה, יש לי אולי, מה זה? נבטים זה עם נבדים שגם... עם נבדים שהגיע מאזור אחר, שכנראה בעצם היה חלק, היה לו תפקיד בעצם במקבלת אדום, לצד בבל. אם החלשות ממלכת יהודה... אבל הם אחר כך, הם ניהלו את השיירות של הבשמים מכיוון ערב הסעודית לכיוון נמל עזה. אז הם הקימו תחנות. דיברנו, זה גנים כמו ממשית ועובדת, ושיפטה זה ערים גדולות שלהם.
אחר כך הם התנצרו למעשה. אחר כך בעצם כולם התנצרו. הררה היום בכפר בדואי? הררה היום בכפר בדואי, הררה. הררה, כן. כן. לא היה שם, אין שם רק תל. מה שאתה אומר, אתה שומע, אם הייתי מקים את המטילים, את המטילים מהתחלה, אתה שומע? נו. אז שם באזור הררה, יש שם תל עירה, ותל הררה, כן. אוקיי. ובאמת שם, מבחינת הממצא הארכיאולוגי, הוא מתחלף כל הזמן. כן. כי הוא מבין, זה ערים כאלה שעברו מיד ליד. כן, טילים. טילים, אבל שעברו בתוש, אותם שנים, יש שם גם קרמיקה פלישתית. אה, וואלה. וקרמיקה דומאית וישראלית, זאת אומרת, אתה, זה מתחלף לך. כן. לא סתם, באמת, זה האזור כאן שהיה משולש, למה דווקא האזור הזה חשוב? חוץ מהחקלאות של האזור הזה, האזור הזה הוא צומת משני כיוונים. הוא צומת גם של השער הפורה, שכחתי להזכיר את זה, זה בעצם הכי בסיסי שאפשר. בעצם זה הצומת שמובילה ההצטיידות האחרונה לפני מצרים. אתה מגיע מהשער הפורה, אתה מגיע מאזור בבל, אתה עובר את הפרת והחידקל, אתה מגיע לכאן, אם צריך מים, זה המקום האחרון שלך בגדול לפני הנגב. הנגב המתחילות מסובך. זה כאילו סוף השער הפורה, עד שהוא קופץ איזשהו קפיצה קטנה בשער לכוכב שלו, מה שנקרא, עד שהוא מגיע למצרים. זה אזור שהוא חשוב גם מבחינה הזאת, אבל גם מאוד מבחינה. הוא אזור שגם פה אפשר לחתוך לאזור ערב הסעודית, וגם לאזור גב ההר האדומי. אזור גב ההר האדומי שבעצם מחבר אותנו לחברן ולסוריה בדרך שהיא קצרה, היא בעצם גם ציר מרכזי. הוא פחות פורה, הוא פחות יותר קשה למעבר, אבל למעשה האדומים וגם הנבטים, לאחר שהורדוס דוחק אותם ולא מאפשר להם גישה לים, הם פשוט עושים את זה מצפונה. מצפונה ומזרחה, הם עוקפים אותנו ממערב אדום, הם לא כל כך נזקקים בפועל למעבר דרך ישראל. אז הציר שגם בעצמו מאוד מאוד חשוב. הציר גם דרום מכאן, עד לבעצם ביקת סין, כל האזור הזה ובקעת סין, שגם בה יש יחסית, יותר מעיינות מאשר יש בשאר האזור, יחסית אווירה גם גיאוגרפית, אפשר לצעוד בנחל סין עם שיירת גמלים בצורה מאוד יעילה, בצורה מאוד נוחה, לא צריך לשבור את הרגליים של הגמלים על כל מיני נקיקים מוזרים ומסובכים. האזור הזה הוא אזור מאוד מאוד מבוקש, לא סתם מחליף עדיין כל הזמן. הלכת אדום כשהיא מתעצמת, וממלכת יהודה נופלת לאט לאט, מהר מהר, הם כובשים פה עוד ועוד ועוד שטחים. אם בהתחלה אנחנו שומעים שדוד המלך דואק עם השם סזני שלמה בלג הזה, ויביאו את דוד את אדום בעלות יואב שר הצבא לקבר את החללים ויחקו לזכר באדום, ששת חודשים ישב שם יואב וכל ישראל עד אחיד כל זכר באדום. מתואר כאן איזשהו כיבוש מאוד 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 מסיבי של אדום. בעצם גם מדינת יהודה רוצה להקשת לחדש של אדום כי הוא מאוד יעילה, הוא יותר פורה, רמות אדום יותר גשומות מאשר הנגב, והן גם שולטות פה על האזור, הן קשות יותר להגעה. דוד משתלט לשם, כאן מתואר שעוד את כל הזכרים, בהמשך גם במקבילה של זה בשמואל וגם בדברי הימים, זה לא נשמע ככה, זה נשמע שהוא מציב שם אנשים והורג שם 18,000 איש, איך קוראים לזה שם בדברי הימים, נראה לי עמק המלח, אולי זה בהמשך. כנראה ש18,000 איש זה לא היה כל זכרי אדום, וגם אנחנו רואים שדורות מאוד ספורים אחרי זה אדום מתחילים לחזור, כנראה שכל הזכרים זה אומר כל הצבא. הוא השמיד את כל צבא אדום, בקרב מאוד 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 משמעותי, 18,000 איש, 6 חודשים הוא יושב שם עם חיל מצב, מבסס את השליטה שלו, ובעצם אדום נהיית פרובינקיה ישראלית, בתקופה עוד המאוחדת. בהמשך אבל, אנחנו כבר שומעים נימה אחרת. האדומים כבר נהיים אחרים. אנחנו כבר צריכים לשמוע שמקים שוק באמת את אדום. בימיו פשע אדום, בימיו של יורם, ועבור יורם צעירה, בימיו פשע אדום מתחת עד יהודה, והמליכו עליהם מלך. ועבור יורם צעירה וכל הרכב עמו, והיו הוקם לילה ויקה את אדום הסביב, הסובב אליו את כל ביצר הרכב, והיה נסעם לו עליו. אז אנחנו שומעים שיורם נותן איזושהי גיחה מזרחה, תוקף את אדום, הורס להם את הרכב, אבל משפט אחרי זה, ואפשר אדום מתחת יד יהודה עד היום הזה, אז תפשע לבנה בעת ההיא. כלומר, בעצם מי מלכות יורם, אדום כבר לא ממש ממלכת חסות, היא כבר עצמאית, אז יכול להיות שהם תוקפים אותנו בחזרה, אבל יש כבר בעצם יש כאן אויב חדש ישן שחוזר לתחייה. ובהמשך אנחנו שומעים גם כן עם המציאה, שגם כן המציאה, המלך המציאה, כן, עוד המציאה אחר, גם המציאה, אז שלח המציאה, רגע,
הוא הכה את אדום בגיא המלח, בגיא מלח, 10,000 את פס הסלע במלחמה. הסלע זה אתר שאנחנו יודעים עד היום איפה הוא. הוא אתר שנמצא ליד בצרה, 5 קילומטרים מדרומית לבצרה. הוא אתר מבוצר, זה הסוג של המצודה של, של בצרה. אנחנו תכף בהמשך, לא אנחנו מכירים אותו. איפה זה בצרה? בצרה דרומית. איפה זה בצרה? נמצא איזה. כן, כאילו, חיים מפה, אבל לא יודע איפה, איך תלך אדם כאן. ותפס את הסלע למלחמה, ויקרא את שמה יקטל עד היום הזה. אז לכאורה המציאה תופסת אדום שוב פעם. רק שמציאה, המלך המציאה תופס לזכות זה אומץ, ונלחם עם ישראל. בעקבות זה מורדים בו, מתנגשים בחייו, הוא בורח אל לחיש, וכנראה שלמעשה מכאן ואילך המלוכה היהודית כבר לא מצליחה לתפוס באדום כמו שצריך. ואדום כבר מתחילים... מי ברח ללחיש? מה זה? מי ברח ללחיש? המציאה. מנסים להתנקש במלך המציאה, הבן שלו, והעם. המציאה תופס אומץ בזכות הניצחון המאוד מאוד מוחץ שלו על אדום, שכנראה לא היו לחיים אותו, הם היו כנראה עם של סוחרים, אבל סוחרים, אבל שכנראה יודעים להחזיק נשק. המציאה מנצח אותם בקרב מאוד מאוד מוחץ, ותופס אומץ, ובעצם נלחם מול מלחמת, מול ממלכת ישראל, שגדולה יותר, חזקה יותר מאדום, יש לה בני ברית חזקים יותר, והם מקים אותו שוק על ירח. בעקבות זה מפילים אותו המלוכה, הוא בורח אל לחיש. יש תקופה של שנה בערך שבה יש 2 מלכים ליהודה, המציאה מולך הלחיש באזור, שזה נקרא לזה האזור הקדום של יהודה, בעוד שהבן שלו מולך על כל שער האזור. ששמו אני לא זוכר, ואתה פנס חיביתי. מכאן ואילך כנראה שהכיבוש של המציאה לאדום באמת לא החזיק מעמד, המציאה והצבא היהודאי נופלים בקוד חמת ישראל, ואנחנו כבר ארכיאולוגית מוצאים פה הרבה יותר כיבוש אדומאי, מתואר במגילות שהם מגיעים למעשה עד לאילת, ותופסים פה בחזרה את השטח, ומכאן ואילך אדום רק הולכים ותופסים כאן באזור. אנחנו שומעים גם בתהילים שבעצם אדום נשארים כאן, ואדום גם מהווים איזשהו עזר בחיל הבבלי. בני אדום אומרים ארו ארו עד היסוד בה. כלומר, מתואר בתהילים, קצת לגנים דוד, אבל מתואר בתהילים שבעצם בני אדום הם אלה שעושים את המקדש, ושזה גם תיעוד מספר עזרא החיצוני, שמי שסופים בפועל בית המקדש זה לא הבבלים, זה לא הכסדים, אלא האדומאים, האדומים. אחרי חורבן הבית וגלות יהודה, אדום תופסים פה חלקים הרבה יותר נרחבים, למעשה תופסים את כל האזור של, של בית חורון, של לא של בית חורון, סליחה, של, של קריית גת, של בית מרשה, בית קוברין, מה שהתכוונתי להגיד, מגיעים הרבה יותר צפונה, בעצם לכל השטחים שהוא קלאסיים כמעט, חוץ מאת ההר עצמו, שגם כאן יש מתיישבות, אבל מעטות יותר, הם תופסים ממש את כל האזור של הקלאסי של ממלכת יהודה ומתיישבים בו, והרבה יותר דרומית. ממש בעצם תופסים פה את כל הציר הזה של, של הסער הפורה ואת מפרץ אילת, את מפרץ עזה, כמעט מפרץ עזה. רק תסביר לאנשים מה זה הסער הפורה. הסער הפורה זה בעצם אזור שיש בו גשם, שיש בו חקלאות, שמתחיל ממצרים. יש פה פסיכה קטנה בנגב, אין בנגב מים. ממשיך בישראל, סוריה, פרת, חידקל ובבל. הוא הולך בצורה של סער, לכן הוא קרא הסער הפורה. בעצם מזרח על הירדן, כל אזור של עיראק הוא מדברי. אי אפשר לגדל בו, אי אפשר לגדל בו חיים, לגדל בו צון, לגדל בו, לגדל בו מספו, ומאוד מאוד קשה לעבור שם. הציביליזציה האנושית הקדומה בעצם התחילה מאזור פה, המפותח, התרבויות המפותחות בעצם התחילו מאזור פה ומשם הם התפשטו. השר באמת באמת פורה, מסופוטומיה, באמת בין שתי נערות החידקל והפרט שמתחילים מאזור סוריה, הם אלה שבעצם מפרים, גורמים לפיריון של האזור הזה, גם עם הציר הגיאוגרפי שלו, שכן זורמים בו גשמים. בהמשך אנחנו שומעים על, בהיסטוריה המערבית, שומעים על, על אדום, רק כאשר מנסים לכבוש אותה ב-311 לפני הספירה, אבל זה כבר לא אותה אדום, זה כבר נבטים. חורבן אדום קורה עם המלך, שנייה, ברך לשם שלו, נבואביד, אם אני אוכל את השם נכון, שנייה, אני לא טוב בשמות האלה, נבואביד הראשון, שהוא בעצם המלך שלפני קורש, קורש מדיח אותו מהמלוכה שלו, קורש הפרסי, אז זה ממש המלוכה, ההבדלים, הבן שלו זה בלשצר, שכנראה לא מספיק לשלוט, הוא שולט בתור עוצר, כאשר נבואביד בעצם שולט מתימן, מסיבה מאוד מוזרה, לא בעולם הוא שלט משם, הוא היה כנראה מלך קצת משוגע, חלק מהסיבות לנפילת בבל.
בשצר זה ספר דניאל? בשצר ספר דניאל, כן, זה ממש הסוף. בשצר כנראה לא, לא היה מלך עצמאי, הוא כנראה היה סוג של ממלא מקום של אבא שלו ששלט בעצם מתימן, כי הוא פחד מהבית. כי ניסו להפיל אותו שם, אז הוא יצא להם למסע כיבושים. פה אנחנו מגיעים בעצם לספר עובדיה. אותה תקופה לספר עובדיה, ספר עובדיה בעצם מנבא רעה על... אם אני אקריא פה. ספר עובדיה הוא כל כולו ספר שמנבא נבואת פורענות אחת גדולה על אדום. לא כך גדולה האמת, ספר קצרה. ספר קצרה, אבל הנבואה גדולה. והוא מתאר שם את הנפילה. ופה זה חשוב לנו, לצורך להבנה, מאיפה הנבטים מגיעים. חזון עובדיה, כה אמר אדוני אלוקים לאדום, שמועה שמענו מאת השם, וציר בגויים שולח, קום ונקומה עליה למלחמה. הנה קטון נתתיך בגויים, בזוי אתה מאוד, זדון לבך ישיחך, שוכני בחגבי סלע, מרום שבטו אומר, בלבו מי יורידני ארץ. הוא בעצם מתאר שם את הרי מואב. רי מואב מאוד מאוד גבוהים, מאוד מאוד שולטים. כשאתה שם למעלה, אתה מאוד מאוד מתגאה בעצמך, אתה אומר לך, אף אחד לא ינצח אותי. במיוחד שאתה סוחר, זה מצחיק קצת. אם תגביה כנה, שרים כוכבים שים קיניך, משם הורידך נאום השם. אם גנבים באו לך, אם שודדי לילה, איך נדמת, הלא יגנבו דיים, אם בוצרים באו לך, הלא ישירו עלילות. איך נכבסו עשיו, נבאו מצפוניו, עד הגבול שלחוך כל אנשי בריתך. מה זה אנשי בריתך האלה? יש במחקר שני תארוכים, וכנראה שני נכונים מזוויות שונות. גם לאדום הייתה כנראה ברית עם ממלכת בבל, שבאמת נבואביד בגד בהם וכבש את אדום, וגם למעשה הם בעצם הסתייעו, הם היו סוחרים, בשלב מסוים הם כבר לא התעסקו עם הלכלוך שבסחורה, והם השתמשו ובעצם בשבטים שהגיעו מאזור חצי הארי, האי ערב, להלן שבטים נבטים. בשלב מסוים, אם נפילת בבל, כשבבל, לא נפילת בבל, סליחה, אם כיבוש, אם הכיבוש הבבלי של אדום, הנבטים דוחקים את רגלי האדומים שכן נשארו באדום ומשתלטים בעצמם על כל האזור הזה, כי הוא אזור מאוד מאוד משתלם. למעשה האדומים נשארים בעיקר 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 באזור הזה, האזור הזה בצפונית לו. האדומים בעצם עוזבים את אדום ומגיעים לאזור כאן שנוצר בוואקום, לוואקום שנוצר בעקבות חורבן בית ראשון. אנחנו רואים פה משהו כמו 100 שנה לאחרי חורבן יהודה. עדיין יש כאן וואקום, הגולים עוד לא הספיקו להתבסס והם מגיעים הנה. הנה בצפונית, בהמשך זה מתפתח בתקופה הביזנטית, ההלניסטית, זה מתפתח למה שנקרא ממלכת אידומיה, שהיא יותר באזור בית גוברין ומרשה וכל אלה. בהמשך היא מתנצרת חלקה, וחלקה מתנצרת, נהיית פגנית כל פעם לפי העונות, עד שבסוף היא מתגיירת, ומצטרפת לבית חשמונאי, בכיבושי עיני המלך. אז היא התנצרה אחר כך. לא, היא התנצרה אחר כך. כן, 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 התנצר אחר כך, אבל אני פשוט מצביע על האופי. גם כנראה מי שהתנצר היה... זה קצת... תהיתי שהזכרתי את זה, כנראה לבקה לא הם אלה שהתנצרו. 30 שנה אחר כך. מה זה? 30 שנה אחר כך. 30 שנה אחר כך, אבל השאלה אם זה הם שהתנצרו או הנבטים שהתנצרו. הנבטים. כן, כן מיוחסים לזה כדומה, אבל... התנצרו לפני הכיבוש של ינאי. כן, כן. לא, זה ודאי לא הגיוני, כן, תהיתי. בכל מקרה, מה שקורה כאן זה מגיעים הנבטים, הנבטים משתמשים על בסיס הנבטים, הגיעו עם חצי האי ערב. חצי האי ערב הוא פחות מוצלח מהאזור כאן, במיוחד שם בצורות. הטופוגרפיה דומה, גם שם אפשר עובדים, החקלאות שם מבוססת בעצם על מרעה. רק כאשר יש בצורות, באזור האי ערב, אין כאן את ה... כאן יש בצורת, את יורדים למצרים, לנילוס, ועולים צפונה, לסוריה, לפרת ולחידקל, או הולכים לכיוון הים. בחצי ערב אין מה לעשות כשיש בצורות, הם מחוקים מכל מקור מים, מכל נחל. אז פעם ב-X שנים, היסטורית זה קורה, גם עם הבדואים בהמשך וגם עם הנבטים קודם לכן, וארכיאולוגית יש עוד כמה שכבות כאלה. יש בעצם איזשהו פיצוץ אוכלוסין בחצי ערב שמגיע עם מקביל לבצורת, והם בורחים מערבה. זה מה שמתקשר, הם בעצם עובדים בשלב מסוים עם סוג של וסלים של הנבט, של האדומים. כשהאדומים נופלים, מה שהזכרתי קודם, הם משתלטים על האזור הזה, דוחקים את רגלי האדומים הנה, ובהמשך משתלטים עוד ועוד ועוד שטחים לכאן. יש לנו יישוב נבטי לכל אורך הנגב ולכל רוחב הנגב. אז זה כמה דקות פה על כל הסיפור של יעקב ועשיו. מה שיפה זה, אולי יש כאן פרשנות מעניינת שראיתי שמישהו מפרש, הנבואה בסוף אומרת שעד יעלה להר שעיר, בסוף שעיר אמורים לחזור לאל יהודה, אל יעקב. כן, פשוט השבוע שלנו, שעיר ויעקב נפגשים, עשיו ויעקב נפגשים, ויעקב מבקש שעשיו, עשיו מבקש שיעקב יצטרף אליו, ויעקב אומר לו, אני בעצור את הלכה לאיתי,
אבל נגיע. והנבואה שאנחנו תמיד מזכירים זה שאנחנו נעלה בהר סעיר. בעצם למעשה אפשר להגיד שזה קרה בתחילת בית, סוף בית שני, בתקופת ינאי. האדומים שנשארו, שלא נהרגו בכיבוש הבבלי, שלא נשארו על ידי הנבטים, מתגיירים בכוח. לא נשארים אדומים. בעצם הנבואה הזאת היא מוגשמת. זה גם מתאים לתיארוכים מסוימים של ספר דניאל, שיש הבנה, דניאל מדבר, דניאל ספר לא כל כך מובן, אבל אחד מההבנות, דניאל מתאר איזשהו חזון עתידי, שבו באמת איזושהי גאולה כזאת. ואחת מההבנות של רבי יצחק הרמה, הקלת יצחק, הוא מתאר שבעצם כל החשבון הזה, הוא מחשב שם את העידנים שהוא מדבר עליהם עד הגאולה, והוא בעצם מתארך את זה עד לבית חשמונאי. אז זה יוצא יפה גם עם מסב והר סעיר שבעצם מתגיירים ונהיים יהודאים, יהודים, כבר אז יהודים ולא יהודאים, וגם עם דניאל, שזה באותה תקופה. בהמשך שוב הנבטים כאן, נדבר עליהם אולי יותר בהמשך איפה מגיעים ומה הם עושים, אבל זה נראה לי מספיק לנו לעכשיו. זהו, גם פרשת שבוע וגם היסטוריה. מה זה? כן, נשימו לב שאם רדמתי אתכם, שמי שלידכם הם. נראה מילה לא עברה. מה זה? הרב מידע מדבר על חשמי. כן, נכון. הצבא המצרי שולח שני זרועות, אחת שמגיעה עד לאזור אשדוד, איסדוד, אם נדייק, קצת צפונית לשם, בערך באזור של אשדוד של היום. מה זה? עד הלום, גבעת עד הלום. אבל הוא שולח אותם עד הלום, לא קראו לזה עד הלום. אז לא, זה קראו לזה. עכשיו קראו לזה עד הלום. אנשי מעתיד. זרוע השנייה שהוא שולח, זה זרוע חשובה יותר למעשה. זרוע אחת בעצם רואה שזה את כל אזור עזה, כל אזור החוף הדרומי. זרוע השנייה שולח שהיא זרוע דקה יחסית, אבל היא זרוע מאוד משמעותית. היא זרוע שבעצם מגיעה עד לאזור, לא לחברון, אבל לאזור הפלוג'ה והלאה. ולמעשה מבטרת את כל הגישה לנגב הדרומי ממדינת ישראל. אין גישה. לא, ויש שלוחה שהם עולים לדרך חברון, בטלר, ומגיעים עד רמת קיבוץ רמת החל. עד קיבוץ רמת החל? קיבוץ רמת החל זה התקפה הראשונה שיש של האחים המוסלמים שתקפו את כפר דורון. אוקיי. הם נכשלו שם, עדיין כפר דרום לא נופלת. אוקיי. הם עוברים ככוח חלוץ מצרי. רגע, אבל הם הגיעו עד שם? עד לשם. זו כוח דקה? כן. וכוח חלוץ שם. אוקיי. ואז כראו שהירדנים לא מפרים להם להתעסק עם היהודים שם, אז המצרים הגיעו מחברון אליהם כדי לתקוף את רמת החל. התחרות מי מגיע לירושלים קודם. כן, בין חטיבת הנגב לבין חטיבת גולן. לא, זה מבלבל. אני צוחק. אתה מבלבל. אני יודע, אני יודע. בקיצור, מה שקורה, תוצאה מהמהלך המצרי הזה... לא רק מהמשפט הזה, מה שאומרים שהדגש של... גם המצרים עצמו הגיע לירושלים. כן. לאו דקה תל אביב. מעניין, מה שאני הכנתי, פחות ראיתי זה כמודגש, אבל... טוב, תודה רבה. בקיצור, מה שתוצאה מהמהלך הזה, למעשה אין צירי אספקה, יש ציר אספקה, ניסיון אספקה אחד שבעצם מדינת ישראל מנסה להעביר, מצליחה להעביר את הקו הזה, חוצה את הקו הזה. יום למחרת שמנסה שוב פעם, היא נכשלת, והשערה מופגזת ונאלצת לסוג. מה שקורה שהנגב הדרומי בגדול יכול לפרנס את עצמו, אבל כשהשיחות, ככל שהשיחות מתקדמות, יותר ויותר מתחבר שמדינת ישראל תיאלץ לוותר על הנגב כי אין לה בעצם גישה אליו ואין לה שליטה אליו והצבאות של המצרים לא מתפשרות. ברנדוט באמת מציע לוותר על הנגב ועוד פעולות חלקים. חבר'ה, הוא מדבר עכשיו על... כן, עברנו מאדום. על ההפוגה. כן, זמן ההפוגה. ההפוגה, לפני קרבות 10 הימים. כן. בעקבות רצח ברנדוט שציפו שהוא למעשה יגיע מחליף נוח יותר שיצאה תוכנית שטובה יותר מדינת ישראל, ההפך קרה. ודווקא הרצח שלו בעצם קיבע את החזון שלו כאיזושהי מין ירושה שצריך לבצע. ומדינת ישראל מבינה שאין לה ברירה, והיא לא יכולה להמשיך יותר בשדה הדיפלומטי. המצרים לא יסכו בשדה הדיפלומטי, אלא היא צריכה לנקוט פעולה צבאית. עכשיו, מבצע הוא מבצע מסובך קצת, אני לא אכנס לפרטים שלו כי הוא לא, לא לשמו התכנסנו כאן היום. אבל ככלל מבצע יואב, הצבא מבטר את הציר הזה, שהוא ציר חזק אבל מאוד מאוד דק, שבעצם נמתח,
שוב, מה אמרנו, ממצרים עד לאזור חברון, אז אם יש באמת אזור מרכזי, נקרא לזה יותר בלריש ובעזה וכל זה, ציר ההספקה לאזור חברון הוא יחסית דק, ומתקישים אותו גם מדרום וגם מצפון, לפייתי גם גבעתי וגם חטיבת גולני, אני חושב, בפיקוד של, איך קוראים לו? לא, עוזי נרקיס? אני כבר לא... מה זה? יצחק שדה? יצחק שדה... חטיבה 8. חטיבה 8. אני לא חושב... לא, אבל יצחק שדה... מבצע יואב שזה כביש 35, הכביש של צומת נוגות קריית גת, זה חטיבה 8. זה חטיבה 8. הניסיון הרביעי. ניסיון הרביעי. אז אני לא אכנס... יש שם ניסיונות, מצליחים... בסוף הם שולטים על כביש 35, עוברים ממנו, מבטרים בעוד מקום. למעשה מה שנשאר זה שבעצם כל הפלוג'ה עם כמה מאות חיילים מצרים בפיקודו של נאצר. בפיקודו של נאצר, שלא מוכן להיכנע, וזה בעצם אחד הדברים שבאים אותו לשלטון בהמשך, בבית מהפכת הקצינים, שהוא באמת סיפור מאוד מאוד יפה ומרגש כזה, שמצביעים להיכנע בכבוד, והוא לא מוכן, או שהוא כן מוכן, ולא ככה, סיפור מעניין. בכל מקרה, תוצאת מבצע יואב, זה המשכו, שבעצם אותו מבצע, אבל קוראים לזה מבצע משה. בסוף מבצע יואב יש התלבטות לידין. האם לכבוש את עזה או לכבוש את באר שבע? השיחות מתקדמות ויש לחץ על ישראל להפסיק את המבצע, כי בעצם אנחנו בהפוגה. כל האסמכתה למבצע הזאת היא בעצם אמתלה ישראלית. הישראלים ניסו להעביר שיירה את קו האספקה המצרי. המצרים פתחו להם באש קלה. אנחנו הצגנו כאילו נפצענו יותר, פוצצנו חוויות דלק כדי להראות שהיה בעצם יותר עבודות בנפש, דיווחנו על עבודות בנפש גדולות יותר, כדי שבעצם תהיה המטלה לתקוף בחזרה. כתוצאה מהדברים, התחיל מבצע יואב וכן הלאה, אבל ככל שהוא נמשך יותר ויותר זמן, כבר המטלה הראשונית פחות ופחות מוצדקת, והלחץ מעט ישראל להפסיק את המבצע גובר, וגל ידין מבין שאם זה או באר שבע או עזה, הוא מעדיף לפרוש את באר שבע. זה מבצע משה, כובשים את באר שבע בחסית בעבודות קלות, בעצם את משטרת באר שבע את תחנת רכבת, שם הכוחות הממוקמים, ובאר שבע נכבשת. אבל עדיין לא מספיק, כי באר שבע עדיין לא לנגב. אז את קו האספקה המצרי אכן עברנו, ואכן יש בעצם למעשה מעבר גבול, יש מעבר בין ישראל לבין הנגב, אבל הנגב הדרומי והנגב המזרחי עדיין בשליטה או מצרית בדרום, או ירדנית במזרח, גם בדרום זה ירדנים, תלוי איפה. אבל אכן בעיקר ירדנים. כל בעצם המשטרות חשבו שהם בשליטה ירדנית. מה שקורה לדבר כזה, במקביל לדברים האלה, צריך לזכור שסדום במצור של חצי שנה כמעט, מתחילת מלחמת העצמאות מה-15-17 במאי, לפי דעתי ב-14 מפטרים את עובדי סדום, משאירים אותם שם, אחרי הפינוי של אנשים שלא נלחמות, הרבה אנשים שכן נלחמות נשארו שם, ופינוי של 20 ילדים, בעצם סדום נשארת שם, לבד, בלי כל כך מים, כי יש להם בעיות עם הכיבוש של המשטרה הירדנית שם, הם לא כל כך מצליחים, פעולה לא מוצלחת שלהם, שהייתה מוצלחת מורלית ביחס לירדנים. בקיצור, נסכם, סדום נצורה, והמחשבה הישראלית היא שבעצם משטרת ממשית, ומשטרת חצבה, ומשטרת עניו, בנוסף למשטרה באזור סדום, משטרת בית חנן לפי דעתי, הם כולם בשליטה ירדנית, מה שאומר שבעצם קו הגבול לאילת, בנוסף לקו הגבול בתוך מדינת ישראל, הוא בשליטה ירדנית. כך שיש לנו בעצם יוצאה מאוד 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 צרה של צפון הנגב בלבד, אפילו לא הייתי אומר ערד דימון, הייתי אומר אזור באר שבע, לא עזה ולא לא הבקעה. ומדינת ישראל מבינה שאם היא רוצה לעשות משהו בעניין, זה הזמן. היא שולחת בהתחלה כמה סיורים שנפגשים עם כוחות ירדנים, עם כוחות לא ירדנים, סליחה, עם כוחות מסדום. נפגשים איתם בראשונה בראש זוהר, רס דבירה. פעם ראשונה מזה חצי שנה שמישהו נפגש עם אנשי סדום, מישהו לא רק מהאוויר. זה בעצם הנקודה הראשונה שבה המצור על הסדום כביכול נשבר. בהמשך המבצעים יוצאים מבאר שבע ומתכננים לכבוש את מצודת ממשית בלשוננו או את משטרת קרנוב, כן, אני יש לי בראש קרקוק, למה? כי אני עסוק בדש. משטרת קרנוב שהיא הייתה שייכת למשטרת הרוכבים. משטרת הרוכבים הייתה כאן באזור משטרה של רוכבי גמלים, משטרה של שוטרים יהודים ש...
שבעצם פטרילו כאן על כל האזור הגבול, מהברכות ומדברים כאלה, עם, בזמן הבריטים, על, על גבי גמלים. אם בעצם הפלישה הבריטית, לא הפלישה הבריטית, אם הזיבה הבריטית ותחילת חיית העצמאות, המשטרה בעצם ננטשת. ואחת הסוד של, של הצבא הישראלי היא שהמשטרה מבוצרת, יש שם הרבה כוחות, זה מיקום מאוד מאוד מוצלח להחזיק בו כוחות, לפני ירידה לאילת, לפני ירידה לבקעה. אז הם מתכננים כיבוש שלו, הם מגיעים, לפי מה שאני הבנתי, זה לא הגיוני לי, הם מגיעים מעלי הגדוד, מכיוון החליפה, הם עולים לממשית, מטפסים שם מאחורה מהכיוון שלא מצפים אליו, נכנסים באש למשטרה ומגלים שהיא ריקה. אז זה היה כיבוש מאוד מאוד מוצלח, למעשה אף חייל לא נהרג במבצע לוט כתוצאה מירי אויב. גם כי ההפוגה, ומאוד מאוד השתדלו שלא לפגוש באויבים, אבל גם כי למעשה באמת ההצלחות פה היו מפתיעות. הירדנים לא ציפו למהלך הזה, ואנחנו לא ציפינו שהירדנים לא ציפו למהלך הזה, והוא היה מעל המצופה. למחרת בבוקר, ב-24 לנובמבר, הכיבוש של משטרת קורנוב ב-23 בנובמבר, בסדר, בנובמבר הם מנסים להגיע למשטרת חצבה, נחל המציאה, הם מגיעים לשם לפי דעתי ב-25, כובשים אותה, לפי דעתי גם משטרת חצבה, משטרת חוץ, גם היא הייתה ריקה. הירדנים עוד לא הבינו שאנחנו בכלל שם, כיוון אם היינו כובשים את זה, סביר להניח שהם היו מכניסים שם אנשים, אבל בכלל עוד לא שכאן נכבש, כי אף אחד לא היה כאן להודיע להם שהיא נכבשה. ממשטרת חצבה, שזה רחוק, דרך מעלה הקרבים. דרך מעלה הקרבים לעין חוצוב, עולים דרך נחל המציאה לסדום, וחוברים לסדום לראשונה ברכב. כלומר, למעשה נוצר לנו כאן ציר פריצה לרכב, מבאר שבע, דרך דימונה, 35 קילומטר, ומדימונה, בעקיפין, קצת דרך מעלה הקרבים, אל הביקה ולסדום. יש לנו ציר לרכב. בפועל הציר לרכב הזה לא השתמשו בו להספקה לסדום, הציר הרכב הזה עדיין מסוכן ועדיין קשה ועדיין למעשה הרבה יותר קל להעביר סחורות מירושלים עם אווירון, אבל עקרונית יש לנו גישה לשם, ובעצם יש לנו חב, קו הגבול הדרומי של מדינת ישראל עובר בערך באזור האנטנות שם. בעצם הקושי של המבצע הזה היה חוץ מהקושי הראשוני שחשבו שיש כאן כוחות ירדנים, בסוף התברר שלא, היה קושי מאוד לוגיסטי. כל האזור הזה היה ארץ לא ידוע, אף אחד לא יודע מה יש מזרחית לבאר שבע, ידעו שגרים כאן אנשים, מסתובבים כאן אנשים, אף אחד לא יודע בדיוק מה הם עושים פה. מעלה הקרבים היה השערה, ידעו שהנחלים נשפכים כאן בשלב מסוים לים המלח, אבל לא כך ידעו מאיפה, לא כך ידעו מה אוויר, מה לא אוויר, מה צוקים, מה לא צוקים, כל מיני סיפורי פלמ"ח התבססו עליהם, וטטטות מהאווירונים. דיברנו קודם על יכולת הניווט של הפלמ"חניקים, שניתנו כנראה קצת לנפח אותם מהאגדות, הם לא היו מוצלחים כל כך, יש כל מיני סיפורים פחות מוצלחים שפחות מספרים אותם. אבל המבצע הזה הסתיים בהצלחה מאוד גדולה. ההרוג היחיד במבצע למעשה היה נהרג לפי דעתי ממוקשים שלנו. הלך לאיבוד בסיור. היתרון הגדול של המבצע הזה, המשמעות הגדולה שלו היא חוץ מיצירת קו הגבול הדרומי. בשלב ההסכמים, ממשטרת חצבה, בהמשך חטיבת גולני ירדה דרך הבקעה, ולאילת. במבצע עובדה ובמבצע עיצוב, ממשטרת חצבה יצאו וכבשו את עין גדי. במקביל גם מסדום התוקפו את עין גדי בדרך הים, וגם ממשטרת חצבה בפעולת מלכי חיים, ולמעשה ככה גם כבשו את כל אזור ים המלח. עכשיו, הרבה נוטים לסיפור, מספרים שגולני כאילו יצאו בהתערבות והגיעו האחרונים לאילת במבצע עובדה, אבל למעשה כנראה שדווקא אי אפשר להגיד דבר כזה, אבל לא פחות חשוב, אם לא יותר חשוב, הציר הזה. כי להגיע לאילת דרך הר הנגב זה קל יחסית, כי באמת הלגנות הירדנים כמעט ולא סובבו שם. הם כן פגשו לגנות הירדנים, הם לא פגשו לגנות הירדנים, הם פגשו אותם מאוד מאוד ליד לאילת במבצע עובדה. אבל רוב המרחב הנגב למעשה היה ריק מלגיונות. אז קל להגיע לאילת, אבל גם הכיבוש אומר פחות. אז אם אתה מגיע לאילת, אבל אין לך שליטה על כל המרחב שמצפון לאילת, על הגבול שמצפון לאילת, ההגעה שלך לאילת היא חסרת משמעות. ודווקא במבצע גולני, שבעצם יוצר כאן קו גבול מזרחי מדינת ישראל, שעובר בדרך הבקעה, יוצר קו גבול חזק, שבעצם מאפשר להחזיק בנגב בפועל. וזהו, שוב, מבצע לוט קרה בערך בין ה-23 ל-27 בנובמבר, 48, שזה יוצא בערך 70 שנה. אז טוב, זהו. מה זה הפעלה? הפעלה זה כדי להתחבר לסדום, נכון? מה זה? המפסד הזה להתחבר לסדום.
להתחבר לסדום ובעצם ליצור קו דרומי לכל צפון הנגב. הפלוג'ה זה סיפור מעניין. אנחנו נעשה את זה באמיתים ב-15 חודש. אז חבל שאני אעשה לך ספוילר. גם סיפור מסובך קצת יותר, אתה רוצה לתקצר לו את זה ואתה חפי נהליכה? מה המיקום של הפלוג'ה? קריית גת. קריית גת. אחרי הנבטים, באזור המאה השישית לספירה, הם מתחילים להגיע שוב פעם מאזור ערב הסעודית, צפון ערב הסעודית. שקטנו דודים בדואים. בעצם אחרי החורבן השני, אחרי הקריסה הרומית למעשה, הולכת ישראל, ארץ ישראל היא ארץ די מושבת. מה שבעצם פותח כאן פתח מאוד גדול, לשבטים לבוא לכאן, לראות את המילה שלהם. שבטים שעניין להם צפוף מדי, חר מדי ופחות מדי כלכלי בשביל בערב הסעודית, מגיעים לכאן. יש משהו כמו שבעה מטות, איזה 10 שבטים, כל 70 שבטים. חמולה, פשוט באמת. ומה שקורה, כל אזור כאן, עד באמת הגליל, אזור סוריה, לבנון, שם כבר פחות, כי שם עדיין יש איזשהו... הם לא כך מזיקים לאף אחד, אין פה אף אחד, מרק טוויין מדבר עליהם במסעותיו בארץ הקודש. הם כנראה למעשה מי שנמצא בארץ. יש כפריים, לא הרבה, יישוב יחסית על הבחינה הזאת, ובעצם הכלכלה שלהם שעוססת גם על ידודים וגם החקלאות היא היחידה שמצליחה להחזיק כאן מעמד בלי לפתח תשתיות נרחבות. הם ככה חוסכים את האנרגיה של תשתיות ומרוויחים אותה בעצם במילה. כן, יש אפשר לדבר הרבה על מאוד מאוד יעילים, באמת כמעט אין אפשר לחומר גלם גם על המעיזים, זה מאוד מאוד מרשים שבה הם מצליחים לייצר מכל דבר, להוציא מכל חומר גלם, למרות מאוד מאוד מרשימות. כמו שהזכרנו בהתחלה, העות'מאנים והבריטים מנסים כדי לגבות מס, ולדעת מי בעצם נמצא כאן, כמה נמצאים כאן, בעלי שטח נמצאים כאן כדי שיכולים לגבות את מס הקרקעות, הם מנסים להכריח אותם להגדיר איפה הם יושבים. אבל הבדואים טוענים, אנחנו לא יושבים, בדואי זה נווד. שגם מילה נווט, יש איזה כמה משמעותות, נווטים כבר נווטים, האם נווט זה נווד, או אם נווט זה בכלל חופר בירות מים. אני לא יודע איך חופר בירות מים, נווט ונווד נשמע לי גדול. אבל אני מתכנס אליהם כאל איזשהו אב קדמון, לא מאוד קדמון של הבדואים, התפיסה היא מאוד זהה, אנחנו לא מתיישבים באזור, אנחנו הולכים. ממלך אתה יכול לחייב אותי לכפר של מיסים, אני לא הולך, אני לא... אני הולך, אני לא יושב, אני לא מתיישב שתוכל לשלם עליי עם מיסי התיישבות. אני לא צריך את המים שלך, לא צריך את החשמל שלך, לא צריך את הדרכים שלך, אני עצמאי בשטח. אין לי שום צור. באותו יש את המרידות, האותיים מנסים בכוח ליישב אותם, למגר אותם, הם שולדים את העות'מאנים, אפילו מתחילים לפני העות'מאנים. שום דבר לא כך קורה עם זה. גם בתקופה הבריטית, את המצב נשאר די דומה. השתלטו על הבירות מים, אז השתלטו על הבירות מים, ואתה ככה נספור לך. אבל אני יודע שזה, אני כן שמעתי על זה, אבל שמעתי שזה עבד חלקי. כלומר, בשורה התחתונה הבדואים באמת לא מוכנים לכאן, הולכים, אז יש את מספר, יש... כל מדגם, כל סקר שהבדואים שראיתי, יש מספרים שפשוט נעים בעשרות אלפים לכאן ולכאן. אין איזשהו דגם, סקר מדויק עד השנים האחרונות, עד לקום המדינה, נגיד ב-48 הסקר מדבר על משהו כמו בין 50 אלף ובין 100 אלף. כי אף אחד לא בדיוק יודע כמה יש פה. במלחמת העצמאות,
מתוך 70 אלף בדואים, שזה בערך המספר האומדן המוסכם על כולם. מספר שאני אתייחס עליו, 70 אלף בדואים שנמצאים באזור הנגב בלבד. רובם ברוכים למעשה. חלק חוזרים לירדן, חלק חוזרים, רובם ברוכים לאזור עזה, משם לסיני. ונשארים בנגב, במפקד שנעשה בשנות ה-50, נשארים בנגב משהו כמו 12 אלף בדואים. כיום יש לנו בנגב באזור ה-220 אלף בדואים, וללא הרבה חזרה של בדואים. כלומר, הבדואים שעזבו לא חזרו, כלומר שמתוך 12 אלף הגענו ל-200 אלף, 220 אלף, שזה גידול דמוגרפי עצום. הסטטיסטיקה היום אומרת שהגידול הדמוגרפי באוכלוסייה הבדואית עומד על 5.5-5.6 אחוזים בשנה, כלומר שתוך עשור, כל עשור, 13 שנה, האוכלוסייה הבדואית מכפילה את עצמה. כתוצאה יש לזה כמה היבטים לגידול הדמוגרפי הגדול הזה. הראשון הוא פוליגמיה, כלומר ריבוי נשים, 30% מהנשים הבדואיות הם לא אישה יחידה, אבל זה נתון לא מדויק. למה הוא לא מדויק? כי הם לא מתחתנים רק עם נשים בדואיות, אלא בגלל שיש להם גישה לנשים, גישה בעצם יש לפלסטינית, וגישה לעזה, עקרונית, ולמצרים ולירדן, הם גם מייבאים נשים. אז הנשים שלהם למעשה לא רשומות. אז אנחנו רואים ממוצע של 7 ילדים לאישה, אבל אין אישה אחת, אז בערך הממוצע משהו כמו 20 ילד למשפחה, שזה הגידול דמוגרפי הגדול בעולם. זה די מרשים. מדינת ישראל, מה שהיא עושה זה למעשה, צריך להגיד שאפילו מודדת את זה, קצת שנוי ומחלוקת. זה פרוצדורה שמאוד מאוד נפוצה בבתי הדין השרעיים של הדרום. היא פרוצדורה שנקראת גירושים קטנים. יש גירושים קטנים וגירושים גדולים באסלאם. גירושים גדולים, הבעל אומר לאשתו, מגורשת, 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 3 פעמים בפני הדין, וגירושים קטנים מספיקים פעם אחת. אז הגירוש שעובר אותה, את לא אשתי הגדולה יותר, את אשתי הקטנה. אישה שנייה, לא אישה מספר אחת, לא האם של הבית, אלא אישה שותה יותר, סוג ב', כן. את עשי יום כלים, היא תבשל. עכשיו, מה שקורה מזה, אבל אני חושב סוג ב' זה שאני רוצה לא והיא נחשבת חד הורית. היא נחשבת חד הורית. חד הורית מקבלת הרבה כסף. היא מקבלת משהו כמו 3,000 שקל בחודש לילד מהמדינה. אז בעצם כבר הילדים נהיים לא רק משאב דמוגרפי, אלא גם ילודה נהיית משאב כלכלי. במקום לעבוד, אפשר להביא ילדים. ולפני משהו כמו חצי שנה הגיע לבית משפט בשביל תביעות כאלה, משפחה עם 50 ילדים משבעה אנשים. 7 או 6 אנשים, שמתוכם לפי דעתי רק 2 ישראליות, השאר מהרשות ומהירדן. בית משפט מחוזי באר שבע דחה אותם, כלומר למעשה אני לא מוכן לתת יד לפוליגמיה. בבג"ץ בעליון לפני שבוע וחצי, שבועיים, הוא הפך את הדחייה של בית משפט מחוזי בבאר שבע. בואו, כי הוא פרו-ערבי. מה זה? לא כי הוא פרו-ערבי, כי זה אקטיביזם. כי המחוזי היה אקטיביסט, אבל הוא לא אקטיביסט לפי ערכי היסוד. בעיה? עד שאנחנו נגד אקטיביזם, זה... שזה לרעתנו. אז יש לך בעצם... למעשה אין לבית משפט סמכות לעשות דבר כזה, הוא לא יכול להגיד, שמו, זה לא הגיוני דבר כזה, ולכן אני לא אעשה את זה. החוק אומר שאישה שילדה מאם חד הורית, לא משנה מאיפה הגיעה לפה, זכאית לקבל מלגה, או מלגה, זכאית לקבל תשלום הילדים. זה שבעצם החוק אומר, כן, אבל היא לא באמת גרושה, והיא לא באמת, השופט אומר, זה שהיא לא באמת גרושה, וזה שהיא לא באמת חד הורית, וזה שהיא לא מכאן בכלל, אז היא כאן מסתננת עם 7 ילדים. למה אני צריך לשלם לה? כל זה טוב ויפה, אבל לא מסתכלות השופט המחוזי. אולי עליון כן, אבל עלינו לא הכריע בסוגיה בצורה אקטיבית. בין מול מקרים אחרים. אז בעצם דמוגרפיה יהיה כאילו כלי טבעי, כלי גדול. יש רק כלכלי, במקום לעבוד, אתה מרוויח סכום מאוד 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 יפה מכל ילד. לצורך העניין, ברצח, תקועה, תאונה, כל זה בחירת שנה שעברה. לפי דעתי היה לה מורה 25 ילדים, שגם כן זה משכורת מאוד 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 יפה. את הבית שלו בחירן, בכלל לא הבית שלו, יש לו בית אחר. איך זה נקרא שם?
ביישוב קבע. הבית שלו בחירה זה בכלל הבית של הנשים הגרושות שלו. כלומר, הנשים האחרות שלו. ששם הוא שם חלק מהם, גם לא את כולם. עכשיו, הבעיה היא מה עושים עם הדבר הזה. כלומר, יש לנו כאן מתן נקודות בנגב. מדינת ישראל בשנות ה-70 החליטה שרוצה להסדיר את מצב הבדואים בנגב. כלומר, באמת להחליט ולקבוע מי נמצא איפה, מי נמצא מה שייך למה. אחרי שמלחמת העצמאות, רוב הבדואים למעשה נדחקו. בין אם ברחו לכאן, מי שנשאר, בין אם שברחו לכאן, בין אם שהביאו אותם מקומות אחרים על דעת לשוב ולא החזירו אותם. זה נקרא אזור הסייג. מערד, באר שבע, דימונה, ירוחם, כל האזור הזה. אנחנו לא רואים פה את האזור של ירוחם. בעצם, כפרונים, נקרא לזה, ירוקים. 2,000 מספר נוכחים. השנים היה פחות. מחר זה יהיה יותר. מדינת ישראל החליטה באמת לאפשר לתבוע תביעות בעלות. כיום סך שטח שהם תובעים בעלות עליו הוא של 500,000 דונם. התביעה נמצאה של 242 דונם לאדם. צפון שעושים את זה באופן לא חוקי. כל בדואי שמתחתן מקבל חצי דונם מהמדינה כיום, ביישובים הישנים לפחות, מאות ה-80, מקבל חצי דונם לבנות בית, חצי דונם בדרך כלל זה אומר שני דונם, כאילו כולל השטח שמסביב. אז זה כבר, הפתרון של היישובים הוא פתרון קצת מצומצם, וקצת שלא מספיק. עכשיו, מה הבעיה בכל הדבר הזה? כל עוד הם היו רואים חקלאים. ומה היה הבעיה? קודם כל יש כאן מצוקת מקום ומצוקת תביעות. המדינה לא מוכנה לאפשר למשלט על כל השטח שהם רוצים. 500,000 דונם זה המון. 250 דונם לאדם זה עוד יותר המון. בסוף זה קרקע ששווה כסף, קרקע שעתודות קרקע, זה נכסי טבע, זה שמורות טבע. אתה לא מוכן לאפשר פשוט יישוב עירוני בכל הנגב. מאידך, יש לך עומס, אתה לא יכול עכשיו, כל תביעה שהוגשה לבג"ץ, שהגיעה לבג"ץ, נפלה. אבל הכמות של התביעות היא עצומה. אז למדינה אין דרך באמת לפתור כל בעיה לגופה, וגם אם כן, כמות האנשים שבעצם תתמודד מולם, הוא עצום. זה כבר דורש, אם אתה יכול על חריגת בנייה, משפט, להביא פקח לכמות כל כך גדולה של אנשים, לכמות של 2,000 כפרים בנגב, שהם לא חוקים, חוץ מהחוקים, שהם חצי חוקים. אז אם תוכנית ההסדרה של מה שמוצע היום זה 20% מהתביעה, שזה רק 50 דונם בממוצע, וגם לזה הם לא אומרים. עכשיו, זה בעיה מצד אחד. מצד שני, מה שנוצר מכאן, זה קודם כל, אוכלוסייה שמרגישה מקופחת. בצדק או לא בצדק זו שאלה טובה, אבל היא לא תמיד רלוונטית. והוא אומר, אני ראיתי כאן. אני היה לי אזור משק באזור של בסיס רמון. ירשו אותי מכאן לאיזה חור בצפון הנגב. אני בכלל לא שייך לשם. ואתם פה תביאו שטח. אין שטח. מה אני עושה כאן בכלל? תביאו לי כסף. אין כסף. זה בעיה. הבעיה הגדולה יותר, אבל זה בעיה קטנה יחסית. מבחינת הגורמים. חקלאות, ממה בדיוק מתפרנסים? אם, כמו שהזכרנו מהסקר העות'מאני ומהסקר הבריטי, אז עם הסקרים הישנים, עוד היה כאן דיבור על חקלאות שלחים כלשהי. היה כאן דיבור על חקלאות שלחים כלשהי ועל מרעה. היום גם בעצם היכולת המרעה שלהם לא
כן, אבל אתה לא רוצה שהם יקבלו את הילדים, נכון? כי אז יש לך שנה, יש לך עוד 20 שנה, 50 בלויים, על כל משפחה, כל אבא. זה קצת הרבה. הם קיצור בחול, אבל אני לא רוצה את החזקות פה. את ההם שלדעתי הייתה כמעט על הספר, כי פה יש רוח חזקה. פה יש רוח חזקה? כן. הבנתי? אז אני אקצר ואני אסיים. נקודה גבוהה, פה זה... כן, פשוט פה רואים את הפזורה. אם נסכם... לא להורות הלב, אני אהיה לזה. איזה? מה שפה למטה? כל הריכוז הזה למטה? בטח, זה ערערה. ערערה בנגב. ולמעלה... עבד, רק תראה את הרי כאן באור יום. יש פה המון כפרים, כל אלה פה. שגב שלום, ברחוב שם זה באר שבע, אבל האור הכתום הגדול פה. ולפי דעתי שגב שלום או רמות, רמת חובב. גם שם. מה שמזרחית לנו, לא, הקרוב, לא הרחוק. מערבי. מערב לכאן, כן, לא מזרח. עכשיו, שטחים אי אפשר. חקלאות, מה שקורה כאן, שאין להם מה להתפרנס. אז למעשה גונבים נשק, מגדלים סמים, מבריחים ממצרים, מבריחים מירדן. בעצם יש מה שהם עשו פעם עם שיירות, רק אופן בלתי חוקי. איך פותם את הדבר הזה? מה עושים עם הדבר הזה? איך אתה מביא לאנשים שבעצם כל הידע שלהם מסתכם בעבודת כפיים, מסתכם בלור בידע מודרני? חברה שהיא מאוד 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 מסורתית, שכל הבסיס שלה הוא מאוד מאוד פטריארכלי, אנשים יוצאות לעבוד, הן חסרות השכלה. איך אתה הופך חברה כזאת לחברה שמתאימה למאה ה-21? חברה שבעצם היא פחות אלימה, פחות עובדת על גניבות, פחות עובדת על הפרות חוקים, פחות עובדת למעשה על... על איך זה נקרא? פחות עובדת על דמי חסות מחנויות בבאר שבע, ועל דמי חנויות בדרום הר חברון, ועל דמי חסות מחנויות בבאר שבע ובירוחם ובמצפה. במצפה לפני חצי שנה נשרפה יכולת מילה שלא יכולה לשלם דמי חסות. נשרפה יפה. מה עושים הדבר הזה? באמת שהתשובה היא כאילו. הפתרון של המדינה כרגע הוא כלום. בגין, אם הוא טוב, אם הוא לא טוב, נפל. אם יש כאן פרוטוקול שמול איזשהו משהו, איזשהו הסברה, איזשהו פיקוח חשוב, מדינה כרגע עוצמת נגד. היא לא תוקפת נגד החקלאות של הבדואים, נגד האלימות של הבדואים, היא לא רוצה שזה יקרה. היא לא רוצה לתת לזה אישור, כי היא לא רוצה בעצם להכיר באלימות של הבדואים ובבעלות שלהם על הקרקע. מה שקורה זה שהם פשוטים יותר. הם פחות מתפרנסים, אין שם פחות אינטרסים, אבל אתה ילדים, אתה יכול פשוט לגנוב אדמות, אתה יכול לגנוב פרוטקשן, יש לך גם פחות אינטרס, יש לך שעדים שלך לחינוך. מה הפתרון הזה כרגע? אף אחד לא עושה שום דבר, וזהו. טוב, זזים? כן, כן. פטנט בישראל זה הממשלה הבאה, הייתי תשבור את הראש.